אפשר לאכול עוגיה? לא. מותר לי המבורגר? לא. מותר להזמין פיצה? לא. אפשר מילקשייק? לא, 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 לא. אמא, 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 הבטן מקרקרת. לא רוצים את החוק, רוצים לאכול מתוק. אמא, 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 הבטן מקרקרת. לא רוצים את החוק, רוצים לאכול מתוק. אני רוצה ל... לא. אפשר אולי? לא. אני רוצה ל... לא. אני רוצה ל... לא. לא, לא, לא. אפשר פרוסת עוגה? לא. קחו חלב, הוסיפו לו סוכר, שימו את זה בבלנדר ו... לא, לא, לא. קחו לחמנייה, שימו קצת ריבה, שימו גם גבינה. לא, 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 לא. אמא, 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 הבטן מקרקרת. לא רוצים את החוק, רוצים לאכול מתוק. אמא, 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 הבטן מקרקרת. לא רוצים את החוק, רוצים לאכול מתוק. מותר לי קצת? לא, אני רוצה ל... לא. אני רוצה ל... לא. אני רוצה ל... לא. לא, לא, לא. אמא, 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 תני, תני, תני. בא לי, בא לי, בא לי. ימי, ימי, ימי. אמא, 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 תני, תני, תני. בא לי, בא לי, בא לי. ימי, ימי, ימי. ביקשת שעקום מוקדם, ביקשת שעקלח. השקיע בלימודים בלי להתמקח. באוטובוס אני לבד, לא פגעתי באף אחד. אני מקשיב בכל שיעור, ניקיתי את התנור. אני שוקט בלימודים, זוכרת לא, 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 אני רוצה לאכול טרף.